הבית שהיה של ההורים שלי, מהצד של שדרות בן ציון, זה היה, מהצד השני זה חיסין, ופה זה היה קולנוע מקסים. בצד שמאל זה דיזיגוף סנטר, ואנחנו הולכים להיפגש עכשיו עם הבת של רינה וחברה שלה. וכמובן שבתל אביב יש נהגים עצבנים ויודעים לצפצף, למרות שיש לי רמזור אדום, אז הם חושבים שאני יכול להתקדם ויש לי כנפיים, אבל אמנם יש לי אוטו טוב, טיסון, אבל אין לו כנפיים עדיין. ושימו לב, זה הפינה של הבנק של צמוד לדיזנגוף סנטר, ושם יש גם את בית מרקחת, שלשור את הבצ'ניק, ואני הולך לחפש חנייה בדיזנגוף סנטר, שם נחנה את האוטו ונלך ברגל. אז זהו, זה נקרא נוסטלגיה. להתראות.